לשכב? כן. כן? כן? מה? סתם, מצחיק שאת שואלת. לא לשאול? לא יודע. למה לשאול אם אפשר פשוט? פשוט מה? לרמוז? לרמוז איך? עם מגע? כן, אבל כשאני רומזת עם מגע, אתה לא מבין. אז אולי את צריכה לתת רמזים גדולים יותר. כמו? לא יודע. נו, תגיד איזה רמז. אבל אם אני אגיד איזה רמז, זה לא יהיה רמז, זה יהיה סימן מוסכם. טוב, לא משנה. סליחה. לא, זה בסדר. פשוט אנחנו שואלים כל הזמן. כן? למה? למה אנחנו שואלים כל הזמן? זה כזה מנומס, לא? אתה יודע מה? אני מעדיפה לשאול. כי אז אם אתה אומר לי לא, אז הלא שלך הוא ברור. אבל אם אתה אומר לי איזה לא מרומז, אז אני לא רוצה שתיגע בי יותר. לא אתה ולא אף גבר בעולם. אוקיי. רוצה לשכב? כן? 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 איך? מה? לא יודעת, רוצה לנסות משהו חדש? כן, אפשר. מה זה התשובה הזאת? לא יודע, אמרתי אפשר. מה זה אפשר? אפשר זה אפשר, אפשרי, מתאפשר. שורש פשר. פושר. פשרה. מה יש לך? כלום. כלום. אני רוצה שתרצה. אבל אני רוצה באמת. כשדמות אומרת באמת, זה סימן מאוד לא טוב. אני רוצה. אתה לא רוצה. אני כן. אתה לא. אני כן, אני פשוט... פשוט מה? פשוט קצת... אני טרוד, טוב? טרוד? ממה אתה טרוד? אני טרוד כי אני מרגיש שאני מזדקן. מה את צוחקת? מאיפה הבאת את זה? ככה, אני כבר כמה ימים כואב לי הגב. למה לא אמרת לי כלום? לא יודע, לא רציתי שתחשבי שאני... אבל זה ברור שאני חושבת שאתה זקן. תראה את הקרטים היפים האלה ליד העיניים שלך. ואת כזאת יפה. אבל תראה כמה שיער לבן צמח. די. תהיה לך יפה בלבן. נלך למטבח, יש את הכיסא עם המשען. באוי. הערת דרמטורגיה. אנחנו צריכים לראות כמה זמן לוקח בין סצנה לסצנה. Voulez-vous coucher avec moi? Oui. Oui. Bah oui. יאללה. אוי, לא. אוי. מה? לא, אני במחזור. שיט. אוקיי. אז זה אומר של... אז זה אומר שלא, מה יש לך? ברור, ברור. סתם. פשוט יש כאלה שכן עושים. אני מדממת כמויות אדירות של דם, יוצאים ממני גושים בצבע שחור. הבנתי, וואו, הבנתי. לשמוע את זה גם? לא. סליחה. אתה יודע מה כן, אתה כן צריך לשמוע את זה. כי הגוף שלי, הוא מתנקה. הרחם שלי הוא מתרוקן מכמויות אדירות של דם. אני מרגישה כאילו הגוף שלי
הוא מין איזה צינור כזה שנשפכים דרכו מסרים ואסור להפריע לזרימה הזאת. וואו. אוקיי. איזה מסרים? עזוב. מה? איזה מסרים? לא משנה, באמת. אני מקשיב. אתה תצחק עליי. מה פתאום? אני מרגישה כאילו זורמות דרכי תובנות נסתרות על היקום. מעניין. אבל הן שלי. אז אני לא יכולה לגלות לך אותן עדיין. אבל אני יכולה לעשות לך נעים בינתיים. אני אשמח מאוד. הערת דרמטורגיה. דמות אמורה להחזיק סוד. הערת דרמטורגיה, אבל בזוגיות זה כאילו מצב תמידי. הערת דרמטורגיה, למה בזוגיות זה מצב תמידי? הערת דרמטורגיה כי תמיד יש משהו שאנחנו מרגישים או חושבים, אבל בוחרים שלא להגיד. לא לפגוע. רוצה לשכב? כן. כן? כן? עם מוזיקה? מה? עם מוזיקה ברקע. טוב, איזה מוזיקה? לא יודעת, איזה משהו עצוב. למה עצוב? כי זה עושה לי נעים. טוב, איזה שיר? אם עד החושך רב, ורוחב לי ועם הים גש, על תורן ספינתי. אוקיי. מה? מה? על מה אתה חשבת? לא יודע, לא חשבתי, אבל אם כבר משהו הרבה יותר... את יודעת. Baby, if you give it to me. Baby, if you give it to me. I give it to you. כן? כן, אפשר. אוקיי, אז אפשר גם... My milkshake brings all the poison. לא! מה זה? לא! מוריד! לא, השיר העצוב שלך מרים. מה יש לך? לא יודע, את מוזרה לפעמים. מוזרה. באיזה אופן? באופן מוזר. למה? כי אני רוצה לשכב איתך עם שיר עצוב ברקע? כן. אתה לא מכיר את זה ששיר עצוב מרגש אותך ועושה לך יותר טוב משיר שמח? שמעת פעם על יוגן? יוגן? כן. זה משהו יפני, לא? זה על היופי שבחולף. אני החולף? אולי. הערת דרמטורגיה. חסרה כאן אקספוזיציה. הערת דרמטורגיה, למה צריך אותה? הערת דרמטורגיה כי אפשר גם לקחת את הדברים לאט. לראות אותנו סתם חיים, בלי שום דבר משמעותי. הערת דרמטורגיה, למה צריך את זה? הערת דרמטורגיה, את לא יכולה לספר סיפור בלי אקספוזיציה, זה נוגד את כללי הסיפור. הערת דרמטורגיה, מי קבע את כללי הסיפור? הערת דרמטורגיה, אריסטו. הוא מת. חסר לך קצת צניעות, את יודעת את זה? אוקיי. אקספוזיציה. מה? כאילו, נגיד שאני אשטוף כלים, אתה תדפוק מסמר? כן? כן, זה טוב, אבל צריך גם נתון שישב מתחת. למה צריך נתון? אמרת שחיים, פשוט חיים. כי ככה זה כללי הסיפור, צריך נתון שישב מתחת. נתון? מה, נגיד, אתה דופק מסמר, כן? אתה תולה תמונה של אמא שלך שמתה, ואני שנאתי אותה. מה? אמא שלי לא מתה.
את צודקת. לא, מה פתאום, אני לא שונאת את אמא שלך, אמא שלך מקסימה. מה הבעיה שלך עם אמא שלי? אין לי שום בעיה עם אמא שלך. אני מחפשת נתון. זה כאילו בא לעזור לנו כשעברנו דירה. לא, מה פתאום? היא כבר מבוגרת, זה קשה לה, את יודעת את זה. אתה לא רגוע. אני רגוע! אני מחפשת נתון. אמא שלך מקסימה. חדש. אוקיי? חדש, אוקיי. את שוטפת כלים. אני תולה מסמר. ברקע יש שיר. שיר שאת אוהבת. היא מאוד חושבת. כן, כן. פתאום, את שמה לב שהכוס שאת הכי אוהבת נסדקה. מה? את בוכה, כן? אני שואל למה את בוכה? אני עונה לך. זאת הייתה מתנת פרידה מהאקס שלי. למשל. מה? לא יודע, איזה מין אקס נותן כוס מתנת פרידה. הוא היה עושה קרמיקה. אז למה שתבכי אם היא נשברת? זאת המזכרת האחרונה שנשארה לי ממנו, את כל השאר אני שרפתי. מה את צריכה מזכרת ממנו? כי כשהוא נתן לי אותה, הוא אמר לי שאני האישה הכי יפה והכי מיוחדת שהוא פגש בחיים שלו. טוב, עזבי, לא צריך כלום. טוב, לא צריך נתון, לא צריך כלום. כל הרעיון שאין דרמה, נכון? סתם חיים. אין דבר כזה, סתם חיים. יש. רוצה לראות? בבקשה, תראה לי. הנה. בננה. אני מקלף את הבננה. את מסתכלת עליי. אני אוכל את הבננה. את מסתכלת עליי. אנחנו סתם חיים. אין דרמה. אחלה. אני הולכת לקניות. את לא יכולה לצאת. מה? למה? את לא יכולה לעזוב את הסיטואציה, כי אז אני אשאר לבד. אז מה? מה אז מה? אז אני אצטרך לעשות מונולוג או משהו. למה? פשוט תחיה. סתם. לבד? עכשיו אני לבד. אני לא אוהב להיות לבד, אף פעם לא אהבתי. יש מחקרים, כן, שאומרים שאדם צריך ללמוד להיות לבד עם עצמו, להיות בשעמום. אף פעם לא הבנתי את זה. דרמטורגיה, לפעמים לראות תיאטרון מביך אותי. אני כאילו חושב למה אני צריך לדעת פרטים כאלה אישיים על אנשים שאני בכלל לא מכיר. רק כשהייתי קטן אהבתי את הלבד שלי. כי אז הייתי מדמיין שאני גיבור על. ספיידר. רוצה לשכב? כן. כן? כן. אני לא רוצה שתשכב איתי אם אתה לא רוצה. אבל אני לא רוצה. עזוב. היי, אני לא רוצה. אבל אתה לא רוצה. לפעמים אני לא מרגיש את הרצון בהתחלה, אבל אז הוא מגיע. הערת דרמטורגיה. הולך לנו די טוב.
הערת דרמטורגיה. אני גם חושב. אנחנו די טובים בזה. Je te laisse des fleurs, je te laisse des fleurs, bien triste village et tellement rose à rôder. Je te laisse des mots, je te laisse des mots, mon porte chaleur pluie à l'air. Naissance des brûlants, pour voir un lieu éclairé, naissance des שומע רגע? אני בהיריון. וואה. וואה. וואו, וואו. וואו, וואו, זה מדהים. הכל בסדר? זה בסדר, זה ברור שזה בסדר, זה מדהים. מה יש לך? מה, אני מאושר. זה לא אמין. סליחה, שוב, חדש. שומע רגע? אני בהיריון. פאק! מה זה? חדש. אני בהיריון. די, נו. חיי. איך נקרא לו? מה זה השאלה הזו? מה קרה? אני לא שואלת את זה עכשיו, זה מודע לי, כי לא מדברים על איך קוראים לילד. די, אין לי מה כוח. יש לך? זה בשבילך, אנחנו צריכים להתאמן. זה לא קשור, אני לא בנוי לזה. בטח שאתה בנוי לזה. די כבר. נו, מה יש לך? כלום. נו. זוכרת את הערב הזה שהכנת פסטה מיוחדת כזאת? עם איזה רוטב מושקע שסיננת וטחנת וטיבלת אותו עם מסבל טיבול מהגינה? כן, הוא היה ממש טעים. כן, הוא היה טעים. ואז רצית שאני אנקה את המטבח. נכון, זה היה נראה לי הוגן. כן, זה היה הוגן, אבל הוא היה כל כך מלוכלך, לא הצלחתי להפסיק לחשוב על זה שבא לי לחזור לגור לבד עם עצמי, ולנקות רק את הלכלוך שלי. ושבסך הכל אני אדם די נקי, ואני לא זוכר את עצמי מנקה כל כך הרבה, כמו מאז שאנחנו יחד. נראה מייצרים הרבה לכלוך. נכון. ולפעמים אין לי כוח. דרלי, אז מה? אז זה מתיש. ואז אני חושב על איך זה יהיה לנקות לכלוך של 3. ואני פוחד. גם אני. ומה? כן, נו, גם אני פוחדת. מהלכלוך? גם. ומלהיות אימא שתלטנית. שומע רגע? אני בהיריון. מה? אני בהיריון. מה זאת אומרת? נקלט. עשית בדיקה? היה פס. ממש חדש, אבל היה פס. את עשית בדיקה בלעדיי? אני לא יכולתי להתאפק, אני מצטערת.
וואו. אני לא מאמין. גם אני. הצלחנו. הצלחנו. אני ידעתי שנצליח. אני לא. למה? כי אני חשבתי שאני כבר לא יכולה. יכולה הכל. עוד לא מספרים לאף אחד. ברור. אני אוהבת אותך. גם אני. רטוב לי קצת. חכה רגע. מה קרה? קיבלתי. וואלה. כן. לא נורא. כן. רוצה לראות סרט או משהו? כן, אפשר. את בוכה? אף פעם. הערת דרמטורגיה אומרים שאם השחקנים בוכים, הקהל לא בוכה. אבל עצוב לי. סטיפקי. אתה יכול להביא לי כרית חמה? בטח. רוצה לשכב? סתם. זוכרת הפעם ההיא שטיילנו בגשם? וראינו זוג זקנים מחזיקים ידיים, ואתה שאלת אותי אם אני חושבת שאנחנו גם נהיה כאלה? כן. ירד גשם ממש חזק. והייתה לנו רק מטריה אחת. נכון. אתה החזקת את המטריה מעל הראש שלך, ואני כל הזמן הרטבתי. וניסיתי להיכנס מתחת למטריה כדי להיות מוגנת מהגשם, ואתה בכלל לא שמת לב שאין לי מקום. באמת לא שמתי לב. אני יודעת. אני יודעת שלא שמת לב, אבל כששאלת אותי אם אני חושבת שאנחנו גם נהיה כאלה, אז חשבתי שלא. שהם שייכים לזמן אחר, לזמן שמחזיקים בו ידיים, ואנחנו שייכים לזמן שמטריה אחת לא מספיקה על שניים. אני חושב שאת משוררת מופלאה. אבל שאת קצת עושה דרמה ברגעים פשוטים. הערת דרמטורגיה. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מנצלים את החזרתיות ככה שהצורה נפגשת עם התוכן. בגדתי בך. מה? בגדתי בך. עם מי? אתה לא מכיר. מתי? לפני שנה, כשהייתי בפריז. למה? לא יודעת. למה?
תשובה טובה. בגלל זה הוא נשקת אותי כשבאתי לאסוף אותך מהסלון. מה זה קשור? אבל אני אוהב אותך. אני יודעת. אז למה? די. זה מישהו שאני מכיר? לא. זה מישהו שאני מכיר. היי. וואו! על מה הפרחים? בגדתי בך. מעניין. מה? גם אני. ואת? גם אני בגדתי. מה? מתי? מי? מה זה משנה? העיקר שאנחנו שווים. אני רוצה לדעת. עם סוס. מה? בגדתי בך עם סוס. נו. די, נו, אני רציני. אז ביחד. מתי? מוכן? 3, 2, 1, לפני שנה. בלילה. מה? עם מי? ביחד, מוכן? 3, 2, 1, עם מי שאתה חושבת. מה עכשיו? מה עכשיו? לא יודע, אני אוהב אותך. גם אני. אבל נראה לי שזהו. מה זה? שדי, שאי אפשר, זה מכאיב מדי. זה תמיד מכאיב. אז אני לא רוצה לתמיד. לא, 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 אל תגידי את זה. יפה הזר. שושן זכור. למה בגדת בי? כאב לי, אתה זוכר? כן. למה אתה בגדת בי? לא יודע. תמציא משהו. לא יודע, נו, אין לי כוח, אני איך להתקלח. אני הולכת לשלשל. היי. וואו, על מה הפרחים? בגדתי בך. הם יפים. זה היה ממש שולי. היה לנו איזה אגרטל שקיבלנו מאמא שלי, אתה זוכר? איפה שמנו אותו? אני מצטער. אגרטל קצת מכוער כזה, צהוב, ישן. אני מצטער. הנה. לא משנה, אני אטפל בזה כבר אחר כך. אני חתכתי לי בדיוק סלט, אתה רוצה? אני בגדתי בך. אני שמעתי. אז אני מצטער. חביתה? לא. לחם? כן, תודה. בהערת דרמטורגיה, מי הגיבור של המחזה הזה? הערת דרמטורגיה, אני מניח שזה תלוי איך מסתכלים על זה. בהערת דרמטורגיה, נו, ואיך אתה מסתכל על זה? הערת דרמטורגיה, אני לא יודע. שקרן. הוא כן יודע. נראה לי שאת. C'est quoi parler le flot? Je t'ai trompé. Drôle. Je suis désolée. Bon, Vraiment? je t'ai trompé aussi. Quoi? Quoi? Pas vraiment. Ah. Bah, je suis vraiment. Ah, Je suis désolée. je n'aime pas les roses. Je suis désolée. Bon. אתה רוצה שאני אלך? Non. אתה רוצה שאני אשאר? Non.
זה היה חסר חשיבות, באמת. תעצרי, אני לא רוצה. מה? לא רוצה לדעת, אל תספרי לי, אני רוצה להתקלח ולישון. אני רוצה שתישארי לישון פה ועל הספה. ואני רוצה שנלך לטיפול. לפעמים אני מפנטזת על להיות לבד. אבל אז אני נזכרת איך כשהייתי לבד פינטזתי על להיות ביחד. אם יש לנו ילד, אנחנו צריכים לשים כסף בצד. לא, אנחנו צריכים להשקיע אותו בשוק ההון, שיצבור ריבית. כן. אנחנו צריכים לשים אותו בהשקעה לטווח ארוך? כן, היועץ השקעות אמר שאם שמים בהשקעה לטווח ארוך, אז צריך לסגור אותו ברמת סיכון גבוהה. רגע, למה רמת סיכון גבוהה? הרי ככל שאנחנו נשארים ביחד, אז הסיכוי שניפרד גובר. ואם הכסף שלנו נשקע באיזה תיק השקעות שיפתח בעוד 20 שנה, מי יודע איזה אנשים נהיה בעוד 20 שנה, אם בכלל יהיו לנו שיניים? אם הציצי שלי לא יגיע עד לפופיק. נואב. לא, צריך לשים אותו בהשקעה לטווח קצר, כן? זה בטוח יותר, ברמת סיכון נמוכה. מצד שני, ככה מרוויחים פחות. זאת אומרת, יש יותר רווח בלהזדקן ביחד? למה? כי נחליף אחד לשנייה חיתולים? כי נחזיק ידיים באוטובוס וחבר'ה צעירים יצלמו אותנו ויגידו שאנחנו נותנים תקווה לאהבה? מה ששלי שלך, ומה ששלך שלי אמרת, אבל לא עדיף שמה ששלך שלך ומה ששלי שלי, פשוט נחלוק, נהיה נדיבים, כי מה אם אין לי משלי? אז מה, אז רק מה ששלך שלי? זה לא פייר. זה אומר שאני צריך לעשות מלא כביסה ולנקות מלא את הבית כדי להרגיש שאני תורמת למשק הבית המשותף, ולא יהיה לי חדר משלי, ולא תהיה לי הכנסה קבועה, ולא יהיה לי מקום ליצירה. והכסף בינתיים ישקע באיזו השקעה רדומה כזאת שצוברת ריבית, שאני אזכה ליהנות ממנה רק אם אני אשרוד את השיניים הנושרות, את דלדול העצם, את בריחת השתן, את כוח הכבידה שמושך אותי עד שאני אפול למטה לאדמה. איזה מין חיים אלה? וואי, זה מרגיש אחרת מול קהל. היי. צריך למחוק הכל. מה? זה לא הולך לשום מקום. מה לא הולך לשום? הכל, זה אנחנו, הסיפור הזה. לאן את רוצה שזה ילך? לא יודעת, אני רוצה שתהיה לנו דרמה משוגעת, שנזרוק דברים באוויר, שתקע אותי. פעם אחת, לא משהו כואב בכלל. ואז אתה תראה לי לברכיים, ואני אגיד לך שאני עוזבת, ואתה תבכה, ואתה תתחנן שאני אשאר, ואז שנינו נשכב על הרצפה ונבכה, ואתה תלטף אותי במילות אהבה. בשביל מה צריך את כל זה? ככה, כי ככה, אחרת בשביל מה? איזה חוטא נשארנו בעולם? טוב, אני לא מבין מה זה קשור. צריך דרמות גדולות בשביל עושר גדול. בגעתי בך. מה? בגעתי בך, נו. לא. נו, אז מה את רוצה? מה, איתך? שאני אהרוג מישהו? מה? אני לא יודעת. אולי מספיק לי אושר קטן. אז אולי אתה לא ליהוק טוב לדבר הזה. Je te
התקשרתי פעמיים. נגמרה לי הסוללה. טוב, אני בדיוק באמצע לנקות פה. שומעת רגע? נו, אני צריך שתהיי איתי רגע. אני פה, אני איתך. חם פה. מה יש לך? לא יודע, חם לי. תוריד חולצה. בגדתי בך. מה? בגדתי בך. מה, זה סצנה כאילו? לא, זה אמיתי. לא הבנתי. בגידה אמיתית עם אישה אחרת. וואו. אוקיי. אתה בסדר? לא נושמת טוב. נביא לך אולי כוס מים? אל תתקרב. רוצה מים? אל תתקרב אליי. מה? אל תתקרב אליי! אולי נצא לסיבוב. אל תזוז! תישאר שם! מפחידה אותי. תקשיבי, באנו מוכנים לרגע הזה, נכון? תרגלנו את זה 1000 פעם. זה תמיד נפתר בסוף, אוקיי? יהיה בסדר, זה ייפטר בסוף. אני לבד. מה? לא, את לא, אני פה, אני איתך. לא, אתה כבר לא. אני איתך. אני לא רוצה שתהיה. אוקיי, תקשיבי. הסצנה עם הסוס, זוכרת? תתחילי, נו. את כן. בגדתי בך, נו. נו! גם אני. מה, גם את? כן. עם מי? עם סוס. מה? די, אני רציני. שוב, מההתחלה. בגדתי בך. גם אני. גם את בגדת? גם את בגדת! עם מי? עם סוס. מה? רגע. די, נו, אני רציני. שוב, בגדתי בך. גם אני. גם את בגדת? עם מי? עם סוס. נכון. בגדת בך עם סוס. תביא לך מים? אתה יכול להתקרב. אני יכול לחבק? לא. אתה יכול להתקרב. אין לי מה להגיד. גם לי לא.
שיפרצתי אקונומיקה, זה סתם אומר, חבל, אני צריכה לשפשף את זה. אתה בוכה? כן. אתה מבוהל? כן. להכין לך כוס תה? כן. קמומיל? אולי נצא לסיבוב? היי. וואו, על מה? בגדתי בך. מה? זה לא משנה. זה לא? לא, למה? לילה טוב. אני לא מבין. אתה אוהב אותה? לא. אני הולכת לישון. זה אומר שגם את? לכבה את האור במטבח. זה אומר שגם את? לפי מברדים. תעני לי. אני הולכת לישון, תכבה את האור מה יש לך? ושים את הפרחים במים. מה? הערת דרמטורגיה. חשבתי על זה, ואם אתה גיבורה, אז מה זה עושה אותי? ברע, bad guy? לא תמיד חייבים לשחק במונחים של טוב ורע. הערת דרמטורגיה, אז אם אתה גיבורה, מה הפגם שלך? לכל גיבור יש פגם. אולי אתה הפגם שלי. היי. וואו, על מה הפרחים? סתם ליופי. נו, באמת. מה? סתם, שיהיה יפה בבית. מה עשית? לא עשיתי כלום, קניתי פרחים הביתה. תסתכל לי בעיניים. מה יש לך? אסור לי לקנות לך פרחים. דיברת איתה? דיברנו, יכול להיות שיצא לנו לדבר, כן. יופי. מה? מה יש לך? מה יש לי? למה את מגיבה ככה? מגיבה איך? ככה. לא יודעת. מרגיש אשם כל צעד שאני עושה. אתה מה? מרגיש אשם. באמת? כן, מרגיש אשם כל הזמן. טוב, אני לא יודעת איך להגיב לזה בכלל. מה זאת אומרת? זה ריכוז עצמי ברמה מאוד גבוהה. זה מה? תשמע, אתה מרוכז בעצמך כל כך חזק. אני מרגיש אשם כי אני עושה לך רע. אני לא רוצה לעשות לך רע. אז תעשה לי טוב, זה ממש אבל אני פשוט. רוצה לעשות אם לך אתה טוב, יודע אין לי שלדבר ספק, איתה, אין לי לגרום לי להרגיש רע, לא אל יודע תעשה את שלדבר זה. איתה, אבל אם אתה אבל כבר אני עושה את רוצה זה, לדבר תעמוד איתה. מאחורי זה, אמרתי תגיד לי, לך שאני את רוצה משעממת אותי. אבל את לא משעממת אני אותי. לא, אני יודעת, אבל אולי החיים האלה רגועים ונוחים החיים ומשעממים אותך. הרגועים והנוחים האלה זה כן? כל מה שאני רוצה. אני יודעת, אז תפסיק להיות מרוכז כל כך בעצמך. אני לא יודע איך! גם אני לא. יופי! יופי. תגיד שאתה אוהב אותי. אני אוהב אותך. עכשיו תגיד, אני מצטער.
את לא מגזימה, את פשוט חשה בעוצמה. מצטער מאוד, את לא מגזימה, את פשוט חשה בעוצמה. עכשיו תהפוך את זה לשלך. מצטער, אני מבין שלפעמים את מרגישה חזק. יופי. עכשיו תגיד, אני מכיר תודה שאת איתי. אני מכיר תודה שאת איתי. ובכל בוקר כשאני מתעורר לצידך, בכל בוקר שאני מתעורר לצידך, את צוחקת. ואני אוהבת. כבר אמרתי. תגיד. ואני אוהב אותך. יופי. זהו? כן. נרגעת? מהמם. בטוח? כן. יופי. עכשיו את תגידי. אני יודעת שקשה לך עם מילים. אני יודעת שקשה לך עם מילים. ואני מבינה שלפעמים אתה מעדיף לדבר דרך חיבוק. יד מלטפת. לא, זה לא אותו דבר. תגידי. אני מבינה שלפעמים אתה מתקשר דרך מגע. זה לא אומר שאני לא אוהב אותך. זה לא אותו דבר. במילים יש אנרגיה אחרת ממעשים, תגידי, אתה מבין? תגידי. לא, עם מילים זה לא אותו דבר. תגידי. וואי. זה לא אומר שאתה לא אוהב. זה חסר פעולה. וזה לא אומר שאתה לא אוהב אותי. נכון. שומע רגע? את בהיריון. מה? איך אתה יודע? ספר. לא, אתה לא רציני. לגמרי. לא, אתה דפוק לגמרי. נכון. אני חושבת שאני לא רוצה אותו. את מה? את הסוודר שקנית לי. הירוק? את התינוק. מה? למה? כי כשעשינו אותו אז אני כעסתי עליך. נו, אז מה? זה אומר שהוא נוצר מכעס. כעס ואהבה. לא, לא. רק כעס. אני לא מבין. אני חושבת שאני רוצה שניפרד. ממתי? מה? מתי את חושבת ככה? לא יודעת. זמן? מה את צריכה? להיות לבד. למה? כי אני כבר לא זוכרת מה הרצונות שלי. אני לא מבין מה זה אומר. גם אני לא. אז בואי, תנסי. פעם אני הכרתי את עצמי כל כך טוב, אני ידעתי בדיוק מה אני רוצה, ועכשיו הכל מעורבל ומעורפל לי איתך. כן, ככה זה כשחיים יחד. אוקיי, אז אולי אני רוצה קצת בנפרד. בסדר, אז אפשר קצת בנפרד, זה לא אומר שצריך להיפרד. אני טסה לפריז לסוף שבוע. אוקיי. זה טוב? מתי קנית כרטיס? הבוקר? מה, את בוכה? כן, זה טוב. נכון. אני זוכר את הפעם הראשונה שראיתי אותך בוכה. זה היה על הרצפה בדירה שלי. נכון. שבועיים אחרי שהכרנו. אני גם בכיתי שם. מה? איך לא שמתי לב? שחקן?
כבר כשהתחלנו לצאת, ישבנו על הרצפה בדירה שלי ובכינו. כי נפרדנו מהרעיון שנהיה מאושרים. כן, כנראה. טוב לי איתך. אני יודע. את באמת בהיריון? אני הולכת לארוז. אני אחכה לך כאן. היי. קח. מה זה? תתחיל. היא נכנסת עם מזוודה, מוציאה מתוכה דפים ונותנת לו. היי, קח, מה זה? תתחיל. הוא נכנס הביתה עם זר פרחים. היי, וואו, על מה הפרחים? בגעתי בך, תגידי משהו. דיברנו מספיק, מלא מילים. מילים. מה את רוצה? שנעשה אהבה. טוב, תקרא עם כוונה. בגעתי בך. תגידי משהו. דיברנו מספיק. מלא מילים. מילים. מה את רוצה? שנעשה אהבה. אולי אנחנו צריכים עזרה. אולי אנחנו צריכים עזרה. שתיקה, הוא מתרחק. שומע רגע? אני בהיריון. באמת? כן, חשבתי שראית את הבדיקה בפח והבאת לי פרחים. מתי שכבנו? החודש פעם אחת. אני לא מאמין. כן. כשחושבים שזה לא יקרה אף פעם, הוא מגיע. חשבת שזה לא יקרה? כן, חשבתי שלא מגיע לנו לגדל ילד. למה? כי אנחנו לא נהיה הורים טובים. אנחנו נהיה הורים מתפקדים. זה לא מעט? זה לא מספיק. זה יכול להשתפר, דברים משתנים. זה לא ישתנה, זה אולי ישתפר קצת, אבל זה לא ישתנה. מתי כתבת את זה? תמשיך. אנחנו נהיה הורים מעולים. למה בגדת בי? זוכרת שרבנו אחרי ההצגה הזאת שראינו? כן, שהתעקשת שנחזור ברגל בגשם. כן, ואז באנו הביתה וזה היה ליל ביוץ. איך אפשר לשכוח? ליל הבדולח. שטפת כלים ונשברה לך במקרה הכוס קפה שלי. באמת במקרה. אוקיי, תמשיך. ולא שכבנו בסוף, פספסנו את הביוץ והרגשתי חרא. ויצאת מהבית. נכון. זה לא בדיוק מה שהיה. אוקיי, בסדר. ורציתי פשוט לא להרגיש, שמישהו ייקח ממני את. מישהי, אני קוטעת אותך פה. שוב. רציתי פשוט לא להרגיש שמישהו ייקח ממני את... מישהי. מישהי, כן. וכשיצאתי משם והלכתי הביתה, זה כבר היה מאוחר בלילה, חשבתי שאת הדבר הכי חשוב לי בעולם. וואלה. כן. ושאני מוכן לעשות מה שצריך, לעבוד קשה, לתרגל, לכתוב ולמחוק, רק שתישארי לידי. עד איפה הגעתי? תמשיך. אני לא יודעת איך. בואי ננסה. איך זה היה איתך? לא יודע. נו, איזה שטויות. איך זה היה? זה היה כיף ומגעיל. למה כיף? כי לא חשבתי על כלום.
למה מגעיל? כי לא חשבתי על כלום. כשאנחנו שוכבים אתה חושב הרבה? המון. בעיקר בהתחלה. על מה אתה חושב? אם בא לי בכלל? אם את נהנית? אולי אני כבר זקן, אולי ננסה משהו חדש, אולי לא תאהבי את זה, על מישהי שראיתי ברחוב, אם אנחנו מרעישים לשכנים, אם השארתי את הבוילר דולק, על כמה שאת יפה, על כמה שאני מאכזב אותה. אני אוהבת אותך. גם אני. איך ממשיכים? לאט. זאת תהיה סצנה יפה. נכון. הערת דרמטורגיה. מה היית משנה בסיפור שלנו? הערת דרמטורגיה. שום דבר. הערת דרמטורגיה. באמת? הערת דרמטורגיה, כן? מה, את היית משנה? את הקצב. הוא היה מהיר מדי. כן, הייתי מאיתה את הכל. אבל אז היה לנו משעמם. אז מה? אני עדיין אוהב אותך. תעמוד רגע. למה? נו, תעמוד. תחזיק לי את היד. עכשיו תטייל איתי. מוזיקה. הנה, עשינו את זה. חכי רגע אחד. Woo!